לא בטוחה שאני מוכנה לעשות את זה, אבל יאללה, נו, נתחיל לצלם, נזרום תוך כדי. אז היי לכולם וברוכה השבה לסדרה החדשה, כמו שאתם יכולות לראות, יומן הריון, העדכון הריון הראשון הראשון. תעזבו את זה שאני מתרגשת כמו מטורפת, אבל כאילו זה מרגש, זה מאוד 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 מרגש. אני מצלמת כמובן את הסרטון הזה רטרואקטיבית, אני נכון לכיום, לכרגע, בשבוע 35 פלוס 4, עם בטן ענקית, אני מודה, אני לובשת את החולצה של ג'ניה, אין לי כל כך בגדים לבית. אז הסרטון הכי אחרון שראיתם בעצם שקשור להיריון שלי, זה הסרטון שבו אני אומרת לכם, אני בהיריון, אומייגאד, וזה. וזה היה סרטון שצילמתי כשהייתי בשבוע 23. כמו שכבר אמרתי לכם בסרטון הזה, מסיבות של פרטיות והתחשבות בעצם בבן זוגי, בבעלי, בג'ניה, הסרטונים של עדכוני הריון עולים עכשיו רק רטרואקטיבית. זאת אומרת שאם אתם רואות את הסרטון הזה, שתי אופציות, או שילדתי, ייי, זה הכל בסדר, או שפשוט הגעתי לשבוע מאוד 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 מתקדם וכבר אמרתי עצמי, די, אין לי כוח, אני מעלה את הסרטונים האלה. אז מה הולך לנו להיות בעצם בסדרה הזאת? בסדרה אני הולכת לעשות משהו שראיתי אולי בן אדם אחד או שניים עושים בארץ, וזה בעצם יומן הריון, עדכוני הריון. ביוטיוב של ארה״ב, קנדה והרבה ארצות אחרות אפשר לראות את זה. קוראים לסדרות האלה לרוב week by week pregnancy, זאת אומרת שנשים משתפות, אני לא יודעת אם בכוונה בזמן אמת או לא, אבל נשים משתפות בעצם מה עובר עליהם במהלך השבוע של כל שבוע בהיריון, ככה שנשים אחרות יכולות לראות מה קורה, לגלות קצת על התהליכים שהן הולכות לעבור או על כל מיני תסמינים שיכול להיות שלהם יהיו, ובעצם קצת סוג של להבין מה זה הריון, לשמוע מעוד בן אדם איזה סוג ההיריון, מה הוא עבר באותו שבוע. אני יודעת שאני אישית רואה את זה. עוד בתקופה האמת היא שניסינו להיכנס להיריון, הייתי מציצה פה ושם בסרטונים האלה, ועכשיו שאני נזכרת בתקופה הזאת, אני אומרת, זה הדבר הכי גרוע שהיה, שעשיתי אי פעם, בגלל שזה על כל דבר קטן שחשבתי שאולי אני בהיריון, זה עשה לי פשוט רע אחרי זה. פשוט עשה לי רע נפשית. אז אם את מנסה להיכנס כרגע להיריון ואת בשלבים שאתם מנסים, המלצה אישית שלי, באמת ההמלצה הכי חמה שיש, תראי את הסרטון הזה רק כשאני מדברת על השבועות הממש ממש ראשונים, ובזה תפסיקי, אל תמשיכי לראות קדימה, כי אז זה בעצם גורם לנו להתחיל לחשוב על כל דבר שיש לנו, כל דבר שיש לנו בגוף, אולי אני בהיריון כי היה לי את זה, אולי אני בהיריון כי היה לי את זה, ומבחינה נפשית זה יכול להיות קצת קשה, בוא נגיד ככה. אז אם את כרגע בתהליכים, תשקלי את מה שאמרתי, כמובן לא חובה, אני בכיף אשמח שתהיי פה איתי. אני חושבת שיש איזשהו מחסור ביוטיוב הישראלי של הסרטונים האלה, לא סתם אנחנו מחפשות את האפליקציות והקבוצות פייסבוק והקבוצות וואטסאפ של אנשים בהיריון כדי לראות מה כל אחת עוברת בשבועות שלה. זאת בעיקרון הסיבה העיקרית שאני מצלמת את עדכוני ההיריון האלה, כי אני חושבת שזה חשוב. כמובן שאם את לא בהיריון וזה אפילו לא מדבר אלייך, את מוזמנת עדיין להישאר. חושבת שחפרתי מספיק והגיע הזמן כבר להתחיל לדבר, כי זה הולך להיות כנראה סרטון מאוד מאוד ארוך, ואני מקווה שלא רק שני, כי אני רוצה להמשיך לצלם עוד אחרי איזה סרטונים, כי התאפרתי לשם שינוי. אז פשוט בואו נתחיל. היום אנחנו נדבר על מה היה קצת לפני, ושבוע 1 עד 7 נראה לי, 8, אני עדיין לא סגורה. אני מקווה להגיע עד שבוע 9 אם אני לא אחפור יותר מדי, בוא נגיד ככה. זה כל מי שלא יודעת, בעצם הריון בעצם מתחיל מהשבוע הראשון של המחזור שלך, שזה שבוע 1. יש בממוצע בסביבות ה-40 שבועות בהיריון, כי יש הרבה מאוד נשים שיולדות החל משבוע 40, 41, 42, ויש נשים שיולדות החל משבוע 37 ואפילו לפני, בגלל מקרי חירום כאלה ואחרים. אבל מבחינה רפואית full term, כאילו הריון מלא, נחשב עד שבוע 37. משבוע 37, אם אישה מגיעה עם איזושהי בעיה או משהו קורה, בעצם אומרים לה, את יכולה ללדת, התינוק כבר בשל, הדבר היחיד שהוא עושה הוא משמין בשבועות המאוד מאוד מתקדמים, והוא גודל מבחינת הנפח שלו. דיסקליימר קטן אבל, כמו שאמרתי לכם גם בסרטון לפני זה, אני לא יכולה לשתף אתכם בכל הדברים, מתוך כבוד בעצם לג'ניה שביקש לשמור על פרטיות כשזה קשור להיריון, ולא לחשוף את כל המידע ואת כל הדברים שהיו שם. אז יש דברים שכאילו יראו לכם מוזרים וכזה, למה את יודעת אותם? אז זה בגלל זה. אז טוב, חוזרים להכל. השבוע הראשון זה בעצם השבוע של ההיריון.
השבוע השני זה שבוע 2, זה בעצם השבוע שבו הגוף מכין את עצמו להיריון. זאת אומרת שכל ההורמונים בגוף שלנו שאמורים לשחרר ולגרום לגוף לבייץ ולהכין את עצמו בעצם לקראת ההיריון, זה בעצם קורים בשבוע 2. ובשבוע השלישי זה בעצם השבוע שבו האישה מבייצת ובו אפשר להיכנס להיריון. יש דבר כזה ביוץ לא סדיר. לא תמיד כולנו מבייצות בדיוק בשבוע 3. יש פעמים שזה הרבה לפני, יש פעמים שזה אחרי. יש בנות שמבייצות בכלל כשהן במחזור, וזה באמת כל גוף הוא לגופו. במקרה אישית שלי, אני בייצתי בסוף שבוע 3, בתחילת שבוע 4 ככה, אז אצלי הביוץ היה ביוץ מאוד מאוד מאוחר. אני יודעת בעצם מתי בייצתי, כחלק מהתהליך שעשיתי, הייתי בעצם בודקת כל פעם אחרי המחזור מתי אני מבייצת, הייתי עושה בדיקות דם בבוקר. היו בודקים לי בעצם שלושה הורמונים, LH, פרוגסטרון ואסטרדיול, שבעצם אחראים על כל התהליך של הביוץ. והייתי מגיעה בשעות הערב בעצם לרופא פרטי, שהיה בודק בעצם את הגודל של הביציות שלי, בשביל לראות אם הביציות בעצם מוכנות להפריה ויכולות לקלוט בעצם זרע. אם אתם יודעת, אם אני מבייצת, אז אם התהליך הזה בכלל יצליח. זה קרה ככה שבייצתי בסוף שבוע 3, אפילו בתחילת אמצע שבוע 4 כזה, אז אני אישית יודעת בדיוק מתי היום שבו נקלטתי להיריון, ואני יודעת בדיוק מתי הכל קרה. אז בסוף שבוע 4 היה לי בעצם משהו שקוראים לו דימום השרשה. זה בעצם דימום קטנטן כזה של כמה טיפות דם של הביצית שנכנסת ונקלטת בעצם לתוך הגוף, והיה לי באמת כמה טיפות בודדות אחרי שעשיתי פיפי. 14 יום בעצם אחרי שבייצתי, שזה יצא שבוע 5.5 כזה, 5.5 לקראת 6, שבוע 6, שזה בעצם הזמן שבו רוב הבנות מגלות שהן בהיריון כי לא התחילה עם המחזור. עשיתי בעצם משהו שקוראים לו בדיקת בטא, שזה בעצם בדיקה לזיהוי הריון בבדיקת דם. חייבים לעשות את זה 14 יום בעצם אחרי שמבייצים, כי בעצם לגוף לוקח כ-14 יום לקלוט שהוא בהיריון כחלק מתהליך הורמונלי ותהליכי שקורה אצלנו בגוף. במהלך השבוע 4-5 אני זוכרת שהיו לי כל מיני תופעות קטנות כאלה שמצד אחד מאוד מאוד היה אפשר לייחס אותם להיריון, אבל מצד שני היה אפשר גם לייחס אותם למחזור. היה לי רגישות מאוד גדולה בחזה, החזה כאב לי, היו לי כאבי חניכיים, זה פשוט שיגע לי את המוח, פשוט כאבו לי חניכיים, כאילו יש לי איזושהי דלקת חניכיים. הייתי מאוד מאוד הורמונלית, מאוד מאוד עצבנית, לא רגועה. אני לא יודעת אפילו להסביר מה זה היה, זה היה פשוט פרץ של הורמונים. אבל מצד שני גם הייתי מאוד מאוד שלווה ורגועה, וכאילו במקום מאוד מאוד טוב, אני לא יכולה להסביר את זה פשוט. אני קיבלתי איזושהי תמיכה הורמונלית, אז לא ידעתי אם זה בגלל התמיכה ההורמונלית, או שזה בגלל שיכול להיות אולי זה הריון, או שיכול להיות שזה מחזור. אז פשוט כמו שאמרתי לכם, אני נוטה פשוט להתעלם ולא להתייחס לדברים ולהמשיך את החיים שלי, פשוט לא לחשוב על זה. איכשהו הגוף, הראש שלי מצליח פשוט להשתיק את המחשבות, אני לא יודעת איך הוא עושה את זה, זה לרוב קשור לשוק, אבל להשתיק את המחשבות ופשוט להמשיך עם החיים שלי, לא לחשוב, להיות עם הראש במחשבות טובות ולהיות חיובית ולהיות שמחה ולהיות מאושרת, פשוט להתעלם מהכל. עשיתי בעצם את הבדיקת בטא בבוקר, הלכתי לעבודה, באתי מתוקתקת לעבודה, באתי עם נעלי עקב וג'ינס, וכאילו ממש באתי ונראיתי טוב, יצאנו לארוחות צהריים, ואני כאילו כל הבוקר ישבתי ועשיתי רפרש על אפליקציה של מכבי, פשוט מהבוקר עד הערב רפרש, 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 עד שקיבלתי את התוצאות. את התוצאות קיבלתי כשיצאנו מהמסעדה עם חברות, ואף אחת מהן לא הבינה למה אני יושבת ועושה כל הזמן לוג אין לאפליקציה של מכבי. אני לא חושבת שהם גם רצו לשאול אותי או משהו. יצאנו ממסעדה ואני כזה, טוב, נו, נבדוק עכשיו במקרה. יצאנו סרפש ואני רואה את התוצאה, וכמו שאמרתי לכם בסרטון ההוא, בהכי מטורף והתרגשות ומה שזה לא היה. וזה משהו שהוא כאילו, אתם לא מבינות אפילו, אני יודעת שזה הרבה הורמונים והכל, אבל זה פשוט לבוא ולגלות. אני כאילו, אני לא רוצה עכשיו עוד פעם ללכת אחורה כי אני אזכר בזה ואני אתחיל עוד פעם לבכות, אבל זה כאילו משהו שהוא מאוד מאוד מרגש, וזה גרם לי לבכי, וזה כאילו
זה היה יום מאוד מאוד עוצמתי, והקטע הכי הזוי הוא שחברה שלי שקלטה והסתכלה עליי ולא הבינה מה קרה, וכאילו שחיבקה אותי כשזה קרה וכשהתחלתי לבכות, כאילו ידעה עוד לפני בעלי שתבינו שזה הדבר הכי הזוי בעולם. זה היה פשוט מרגש, אני חייבת לציין, זה היה פשוט יום מרגש. שתבינו שהגוף עצמו מבין שהוא רק בהיריון, אבל כאילו את יודעת שאת בהיריון, את קולטת שאת בהיריון, אבל את לא רואה את זה, את לא עד כדי ככה מרגישה את זה, את מודעת לזה, ואת לא רואה את ההשלכה של זה על הגוף שלך, וזה פשוט רגע שהוא כל כך כל כך מרגש, ואני חושבת שכל אחת שמצליחה להגיע לרגע הזה, זה בכי ושמחה ואושר, וזה הכל ביחד, וזה רגעים מאוד מאוד הורמונליים ומאוד מאוד שמחים, וזה פשוט אושר טהור. אני לא יודעת, אני לא יכולה להסביר לכם אפילו איך זה מרגיש, זה פשוט מרגיש כמו אושר טהור, שמחה מטורפת. אז אני לוקח את עצמי קצת אחורה כזה, עכשיו כדי לא להתחיל לבכות אתכם ביחד, כי אני יכולה פשוט להתחיל לבכות. כחלק בעצם מהתהליך, דיברתי עם הרופא שלי, אמרתי לו בעצם שהתוצאה חיובית ואני בהיריון, והוא בעצם בא ואמר לי, אוקיי, את עכשיו צריכה לעשות את הבדיקה עוד פעם בשביל לבדוק שיש הכפלה. כשעושים בדיקת דם בעצם בהיריון, כל הריון בעצם צריכים לראות שהורמונים מכפילים את עצמם. זאת אומרת שאם קיבלת בטא במספר מסוים, את צריכה לעשות עוד פעם בדיקת דם יומיים אחרי זה, בשביל לראות שהמספר עולה כפול 1.5 או כפול 2. וככה כל פעם. אני אישית גם בדקתי בעצם את הרמות הפרוגסטרון שיש לי בגוף, בשביל לוודא שהיא עולה כמו שצריך, גם בגלל שהייתה לי בעצם תמיכה הורמונלית לפני זה, וגם בשביל לראות שהריון מצליח להחזיק. ואני בעצם החל משבוע 6 התחלתי לעשות כל יומיים בעצם בדיקות דם בשביל לוודא שהכל תקין. עכשיו, הבטא הייתה מושלמת, עלתה, הכפילה את עצמה, עלתה כמו שצריך. הפרוגסטרון לעומת זאת התחיל לרדת, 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 לרדת. עכשיו, ממה שאני קצת חקרתי בדוקטור גוגל, ואני יודעת שאסור לעשות את זה, אבל עשיתי את זה, ממה שאני חקרתי בעצם בדוקטור גוגל, עם הפרוגסטרון שאך מגיע ל-40 ומתחיל לרדת, יש סיכוי בעצם להפלה טבעית. אז במצב כזה נותנים לך עוד תמיכה הורמונלית בשביל להחזיק את ההיריון, ואצלי הפרוגסטרון התחיל לרדת. הבדיקה האחרונה בעצם של הפרוגסטרון והבטא שעשיתי הייתה בשבוע 7. התחיל בעצם בסוף שבוע 7 קצת דימום, מין החתמות, אבל לא דם שהוא דם חי, קצת החתמות חומות כאלה, מאוד מאוד מימיות, ובשנייה שאני ראיתי את זה, עוד שנייה לא חטפתי חרדה ורציתי לקבור את עצמי מתחת לאיזשהו סלע, כי באופן אוטומטי באתי וקישרתי את זה לרמות פרוגסטרון שהולכת ויורדת אצלי. דיברתי עם הרופא שלי, עם הרופא המטפל, שזה לא בעצם הרופאת נשים שנמצאת איתי בעצם במעקב הריון, זה רופא שהוא רופא נפרד, והוא בא ואמר לי חד וחלק, בשבוע שאך לא נותנים עוד תמיכה הורמונלית וכבר קיבלת את כל מה שהיית צריכה לקבל, זה צריך עכשיו לעמוד ולהיות לבד. אני כמובן לא קיבלתי את זה, כי אני מכירה קצת את התהליכים, חקרתי, קראתי, ראיתי מה בנות אחרות קורות, גם התייעצתי עם עוד אנשים, ואמרתי, לא, ממש לא, אני לא מקבלת את זה. הלכתי באותו היום שהתחיל לי קצת בעצם את ההפרשה הדמית הזאת, הלכתי למוקד. למי שלא יודעת, במכבי יש מוקד נשים חירום, כל יום מ7:30 עד 10, ויש שם בעצם גם מוקד אחיות לנשים, וגם רופא מומחה נשים, שזה לרוב כל מיני מנהלי מחלקות כאלה מהבתי חולים שעובדים בסביבה. הלכתי לשם, הוא הסתכל, הוא ראה באמת שק הריון, שהשק הריון במקום הנכון, ואפשר היה לראות בפנים את החלבון ועוד כל מיני דברים כאלה שלרוב יש בתוך השק. ואמר לי, תקשיבי, אני מצטער, אבל אני לא יכולה להביא לך עוד תמיכה הורמונלית, זה מה שיש. הוא אמר בדיוק אחד לאחד את מה שהרופא הקודם אמר לי, שמאוד מאוד התבאסתי באמת לשמוע את זה. אבל למזלי, בעצם הקצת דימום שהיה לי היה בשעות הבוקר, הפסיק. הוא לא נמשך, אז אני גם נפשית איכשהו נרגעתי והכל היה בסדר. כמה ימים אחרי זה בעצם היה לי גם ככה תור לרופא לרופאת נשים שלי בשביל בדיקת דופק, זה כבר היה בסוף שבוע 7, השבוע שבו בעצם בודקים דופק ולראות אם יש או אין דופק, לראות שהכל בסדר. בשלב הזה אני פחות או יותר כבר החלטתי להגיד להתראות לרופא המטפל שלי ולהמשיך בעצם את התהליך עם הרופאת נשים שלי,
וכשבאתי אליה סיפרתי לה בעצם על כל מה שהיה, את כל ההיסטוריה הרפואית שלי. היא באה, היא הסתכלה, עשינו אולטרסאונד, והיא ראתה בעצם שהסק עדיין במקום הנכון, ויש דופק והכל. למי שלא יודעת, כי אני לא ידעתי את זה, האמת היא, כשבודקים דופק בפעם הראשונה, בעצם אי אפשר לשמוע, לא שומעים את ה-ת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 . הדופק שרואים בעצם אצל רופאי נשים, זה דופק שהוא ויזואלי, זאת אומרת שהם רואים פשוט את הלב פועם, הם לא שומעים את זה. אני לא ידעתי את זה, אני אף פעם לא הבנתי למה אי אפשר לשמוע את זה, למה לא שומעים, יכול להיות שרק אצלה לא שומעים, לא הבנתי את זה, מברר שזה באמת ככה. כחלק מתחילת התהליך והטיפול והמעקב הריון שעשיתי את הרופאת נשים שלי, קיבלתי בעצם כמה דברים. הדבר הראשון, בגלל שסיפרתי לה שהיו לי בעצם קצת החתמות, היא נתנה לי תמיכה הורמונלית נוספת לשבועיים של נרות, של כדורים שהם נרות, ששמים אותם בעצם בצורה וגינלית והם תומכים. זה לא משהו שיכול לעשות רע, זה רק משהו שיכול לעשות טוב. זה קורה להרבה מאוד נשים בכל מיני סוגים של הריונות שבעצם צריכים קצת תמיכה הורמונלית. בו זמנית היא בעצם קצת הסבירה על כל התהליך שהולך להיות ונתנה לי כזאת סטפה של מרשמים ובדיקות שאני צריכה לעשות, שזה בעצם כל המרשמים וכל הבדיקות וכל הדברים שאני צריכה לעשות עד סוף ההיריון הזה, שכבר בשעה טובה סיימתי. והיא באה ואמרה לי, תחזיר אליי בשבוע 9 בשביל עוד פעם לבוא ולראות שעדיין יש דופק והכל עדיין בסדר. וזה בעצם מה שעשיתי. מה ששמתי לב ששכחתי גם לציין ולהגיד לכם, כי יש לי פה בעצם את הכל רשום, זה בעצם כמה תופעות ששכחתי לדבר עליהן. בשבוע 6 ככה התחילו לי קצת בחילות. עכשיו, חמסה. הבחילות שלי היו דווקא סבבה, היו לי בחילות הזויות, וזה היה בחילות רק כשאני נוהגת. אני נוהגת הרבה מאוד, אני נוהגת בגלל שאני גרה בצפון ועובדת במרכז, והיה לי כל הזמן בחילות כשנהגתי. אז מה שעשיתי, בעצם קניתי כמויות של מסטיקים שהייתי אוכלת בזמן נהיגה, וזה היה מוריד לי את הבחילות. אז למי שאף פעם לא חשבה להשתמש במסטיקים כנגד בחילות, תנסו, רק לא תסוג החריף. תסוג הסבבה והטעים, לא תסוג החריף, כי החריף מזעזע. אז המסטיקים עזרו לי מאוד. היה לי עייפות בלתי מוסברת שגיליתי שאני בהיריון, בעצם הייתי מגיעה כל סופש הביתה. הייתי בעצם כל סופש ישנה, כל סופש. בלי סוף ישנה, הייתי גמורה מעייפות. הרמת העייפות שהייתה לי הייתה רמת עייפות מטורפת. הייתי מגיעה הביתה אחרי עבודה והולכת לישון על הספה, פשוט ישנה כל הזמן, עבודה ישנה, עבודה ישנה, ולא הייתי מצליחה להשאיר את עצמי ערה, עייפות מטורפת. זה כאילו באו וסחטו אותי ככה. בו זמנית גם היו לי כל מיני התכווצויות קטנות כאלה בבטן התחתונה באזור הרחם, בגלל שהרחם מתרחב, וכשהוא מתרחב הוא קצת כואב, וזה הרבה מאוד תופעות שמאוד דומות לכאבי מחזור, אבל לא באמת כאבי מחזור, אז הם פשוט צוקר כאב כי הוא התרחב. היה לי גם נפיחות פתנית, הבטן שלי הייתה נפוחה. אני לא יודעת אם הייתה נפוחה בגלל ההורמונים שלקחתי, או שהיא הייתה נפוחה בגלל ההיריון, אבל יש דבר כזה בעצם נפיחות בבטן למי שבעצם בהיריון. וכבר אני חושבת כשבוע אחרי שהבדיקה חזרה לי חיובית, המכנס כבר התחיל להציק לי וללחוץ לי. אני לא יודעת למה, אני לא יודעת אם זה קשור לעצם זה שהרחם שלי התחיל גדול, או שזה קשור לעצם זה שהייתה לי נפיחות, אבל המכנס כבר כאב ולחץ. אז כל פעם שהייתי נכנסת לרחם הייתי צריכה לפתוח את הכפתור כדי שיהיה לי קצת יותר נוח לשבת, שזה היה מאוד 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 מצחיק. היה לי גם משהו שאני נתתי לזה שם, כי קראתי איזה צמאת הריון, והייתי כל הזמן צמאה. בשבוע 8 היה לי, בעיקרון שום דבר לא השתנה, אבל כן היה לי, רשום לי פה משהו של התעוררות מוקדמת. הייתי מתעוררת פשוט מאוד מאוד מוקדם, כאילו 5 בבוקר, 4 בבוקר, שעות הזויות כאלה, ופשוט לא מצליחה להירדם. הייתי פותחת את העיניים ונשארת ערה, אני לא יודעת למה ואיך וכמה, אבל זה היה בעיקר בשבוע הזה. אחרי השבוע הזה זה נרגע עד איזה אמצע סוף הטרמסטר השני, וזה היה רגעים מאוד מאוד עזויים. היו לי גם חלומות מאוד מאוד עזויים כחלק מההתעוררות ההורמונלית שלי. ובשבוע בעצם 9, כשהייתי אמורה לחזור לרופאת נשים שלי, כמה ימים לפני זה, כמעט לא חטפתי התקף לב ממה שהיה לי. הייתי בעבודה, עבדתי אז באתר שלנו בתל אביב, והלכתי בשעות הערב המאוחרות לשירותים, והדבר היחיד שאני רואה
בתחתונים שלי זה שליחתה של דם. בשנייה שראיתי את זה, רציתי שפשוט מישהו יעשה turn off ולהפסיק לחשוב. כאילו חטפתי חררה של החיים שלי, אתם לא מבינות, ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי. רציתי, הצלחתי להרגיע את עצמי, אבל כזה יום, הייתי ככה, הייתי אשכרה ככה, ופשוט פחד אלוהים. בעבודה פשוט אמרו לי, מרינה, לכי כאילו למיון, אפשר, אבל בגלל שידעתי שיש דבר כזה שקוראים לו מוקד, אז אמרתי לעצמי, טוב, רגע, שנייה, ננשום, אני בתל אביב, יש לי עוד לנסוע חזרה צפונה, בואו שנייה ננשום. התקשרתי למוקד החיות של מכבי, סיפרתי מה קרה. הם הפנו אותי בעצם למוקד חירום נשים שיש בתל אביב, ביגאל אלון. הגעתי לשם, ג'ניה כבר עלה לרכבת בעצם לתל אביב, כי הייתי עם האוטו שלי בעצם בתל אביב, ואז מישהו היה צריך להחזיר את האוטו, אז עולה לרכבת. וישבתי וחיכיתי בעצם לרופא. נכנסתי לרופא מקסים ומתוק, באמת, רופא נהדר. סיפרתי לו את כל ההיסטוריה הרפואית שלו, הסברתי לו מה קרה, כאילו, הוא גם ראה את הדם בתחתונים. הוא בא, הסתכל, בדק אותי, שמיע לי בפעם הראשונה עבר את הדופק של פיצקי, וזה כזה היה מרגש, ומצד אחד מרגש, ומצד שני כזה, בבקשה אלוהים שהכל בסדר, בבקשה אלוהים שהכל בסדר. וזה היה כזה, זה היה כזה באמת. הוא בעצם אמר, תקשיבי, יש דופק, הרחם סגור, הכל בסדר, הוא עשה גם בדיקה וגינלית בשביל לראות אם יש פצע, אמר שהכל בסדר. אמר, אני לא יודע ממה הדימום, אי אפשר לראות ממה הדימום, זה פתוח לו מהרעיון, הרעיון תקין, אז זה כנראה ממשהו אחר. הוא בא ונתן לי בכל מקרה עוד תמיכה הורמונלית של 30 יום, חודש עם תמיכה הורמונלית. והוא בא ואמר חד וחלק, מה שאני מביא לך זה בעצם לא תמיכה הורמונלית, זה לא משהו שנחשב כתמיכה הורמונלית כמו שנתנו לי לפני זה, אלא זה יותר משהו שהוא להרגיע בעצם את הפעילות הרחמית, שיכול להיות אולי הרחם קצת התחיל להתכווץ או משהו קרה וזה בעצם הוציא את הדם הזה. אז נותן לי חודש בעצם של הכדורים האלה בשביל להרגיע את הפעילות הרחמית. הוא אמר, כל בסדר, תמשיכי לקחת את זה חודש ותחזרי בעצם לרופא המטפל שלך. לקחתי את זה במשך חודש, ותודה לאלוהים שזה הפעם האחרונה שראיתי דם בתחתונים שלי. משהו גם ששכחתי, האמת היא לציין לכם, שאני רואה שאפילו לא כתבתי לכם את זה, שבנוסף לדימום הזה, ובנוסף לדימום שהיה לי בעצם הראשון שהיה, היה לי עוד דימומון קטן כזה באמצע, שהיה בעצם בשעות הבוקר באחד מהימים. זה היה כזה סוג של בין 7 לשבוע 9 כזה באמצע. התחיל פשוט דימום, אותו עיקרון, דימום קטן, חומוק קטן, בקטנה כזה. הלכתי לרופא, אמרו הכל בסדר, תחזרי הביתה לנוח. ואני חושבת שבגלל שכבר היה לי בעצם את הפעמיים דימומים האלה, אז כשזה היה כבר כמות גדולה של דם, אז הרופא בעצם שפגש אותי בתל אביב נתן לי בעצם את התמיכה הזאת. אז משהו נוסף גם ששכחתי האמת היא לדבר איתכם, זה כל נושא הספורט. אני בסביבות החצי שנה לפני שנכנסתי להיריון התחלתי להתאמן אימונים שהם אימונים פונקציונליים בסטודיו, ו בשביל להחזיר את עצמי הכושר, בשביל גם לטפל בקצת סוכר גבוה שהיה לי, וקצת גם לרדת במשקל ולחטא ולוודא שאני בכושר. הזמן היחיד בעצם שבאתי ועשיתי הפסקה, זה היה בזמן שבו החל מהתאריך שבייצתי ועד שקיבלתי את הבדיקת דופק החיובית שהייתה אצל רופאת נשים שלי. ובעצם בכל התקופה הזאת באתי ואמרתי למאמן שלי שאני לא מתאמנת, הוא ידע כמובן גם למה, וידעתי שאני חייבת לעשות את ההפסקה בשביל לתת לגוף לנוח, לתת לו להירגע, לא להכביד עליו יותר מדי. ומהשנייה שבעצם הרופאת נשים אמרה שיש דופק והכל בסדר, בעצם חזרתי להתאמן. אחד הדברים אבל שלא מספרים לנו זה שלא תמיד אפשר לחזור להתאמן ב-100% כמו שאת רגילה. יש הרבה מאוד נשים, אני לא יודעת אם כולם, אבל יש הרבה מאוד נשים שאיך שהן היו מתאמנות לפני ההיריון, מצליחות להמשיך להתאמן גם אחרי ההיריון. אצלי זה לא היה סיפור, היה לי מאוד קשה להתאמן. הייתי מתאמנת פעם בשבוע, אחרי שגיליתי שאני בהיריון, ירדתי במקום פעמיים, 3 בשבוע, הייתי מתאמנת פעם אחת בשבוע, כי היה לי פשוט קשה. היה קשה לי להרים משקולות, היה קשה לי לעשות סקווטים יותר מדי, היה נגמר לי האוויר
כל הזמן נגמר לי האוויר. ומהשנייה שהבנתי שאני בהיריון, בעצם קניתי עצמי גם שעון דופק, בשביל לוודא שהדופק שלי לא עולה מעל 120. ידעתי שאני צריכה להירגע ולהתאמן לאט ובזהירות ולא להגזים. נראה לי שבעיקרון זהו. שבוע 10 ו-11 עברו אותו הדבר, הכל היה בסדר, הייתי עם התמיכה ההורמונלית ולא היו איזה שהם שינויים או משהו בסגנון, עדיין היה לי בחילות כשנהגתי. התחילו לי פה ושם כאבי ראש מאוד מאוד חזקים שבגללם לא יכולתי להגיע לעבודה. ולמי שלא יודעת, בעצם הדבר היחיד שמותר בהיריון זה טלגין. אני נוטה למיגרנות, טלגין לא עוזר לי בגרוש. אז הדבר היחיד שיכולתי לעשות זה פשוט לבור את הראש שלי מתחת לשמיכה ולנסות לישון את זה. נראה לי שזהו. זה היה הסרטון הראשון, אומייגאד, איזה כיף. מקווה שחפרתי לכם, מקווה שנהנתם מהחפירה. מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית, ואני אראה אתכם בפעם הבאה. ביי.